אבא שלי, כתבה ויקי זקן. אבא שלי יודע לחבק חיבוק גדול וקולע. אבא שלי יודע לתת נשיקה במקום שכואב, בדיוק שהוא אוהב. אבא שלי יודע להקשיב, הוא מבין אותי יותר מכולם. אין כמו אבא שלי בכל העולם. אבא שלי גדול וחזק, יודע לנצח כל ברק. אבא שלי חכם, מחכה שיחלוף הרעם. מביט בי במבטו המושלם, כאילו רק שנינו בעולם. הוא שלי ואני שלו לעולם. ביום זורח אני כותפת לו פרח, הוא רוצה להביא לי את הירח. ואני רק רוצה אותו קרוב ושמח. אבא שלי, האבא הטוב בשבילי.